אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. בפרק של היום אני אתן לכם טיפים על מה הבסיס לשחקן טוב. רשמתי המון טיפים, אז פשוט בוא נתחיל. אז ככה, דבר ראשון, להסתכל על אחרים, ללמוד מהדרך משחק שלהם, מהניסיון שלהם, טון דיבור, הבעת פנים, התנועות שלהם, לראות סרטים, הצגות, מחזות זמר, סדרות טלוויזיה, ככה ללמוד על אנשים אחרים דרך הראייה. 2. תחקרו את הדמות שלכם. תנסו להכיר אותה, להיות ממש אי, ללמוד על הרקע שלה ולהרחיב אותו בכך שתמציאו עליה דברים שמתאימים לה, שמתאימים לרקע שלה. ככה גם תכירו אותה יותר טוב. תחקרו את הטון הקולי שלה, תנועות מיוחדות שהיא כל הזמן עושה, הרגלים מסוימים, הרגשות שלה, המצב הנפשי שלה, למי היא נחמדה ולמי לא, האם היא חברותית או סגורה. ממש חקירה עמוקה שהיא תיצור אצלכם אמינות יותר גדולה, וכמובן אמינות לצופים, לקהל. 3. גם כשאתם לא מדברים ואין לכם טקסט, אז תשחקו. שחקן הוא תמיד שחקן. השחקנים הכי טובים הם תמיד משחקים, כל הזמן הם משחקים, גם כשאין להם שורה קטנה. כלומר, תעשו הבעות פנים לפי המחשבות והרגשות של הדמות שלכם, לפי הנאמר או לפי הסיטואציה המתרחשת ברקע. אבל כמובן לא להגזים יותר מדי. בתיאטרון כן צריך להגזים, כי תיאטרון זה עולם ההגזמה. בטלוויזיה הבעות צריכות להיות מאוד עדינות ופחות מוקצנות וקיצוניות כאלה. אבל גם בהצגה אתם לא צריכים להגזים יותר מדי. ו-4. אם קורית פשלה, תמשיכו הלאה, תזרמו. אל תלחצו ותפסיקו פתאום הכל. כדי שהקהל לא ישים לב לפשלה, אז תאלתרו איזה משהו קטן שימשיך את ההצגה כרגיל. תזכרו שהקהל לא ראה את ההצגה לפני, ולכן אינו יודע מה הפשלה, והוא לא יודע מה פשלה ומה לא. אתם מבינים? אתם לא רוצים שהקהל יאבד ריכוז ויזכר שזו רק הצגה. ולכן במקרה כזה תפעלו כאילו כלום לא קרה, כאילו ככה זה ההצגה, ושום דבר לא השתנה. זה בעצם מעיד על שחקן שהוא גם מומחי וגם חכם, שיודע לפעול במצבי לחץ ובמצבים שלא אמורים לקרות. טוב, 5. אם יש לכם קטע שירה, אז תתאמנו על הקול שלכם שיצא יפה או שיצא נחמד. גם אם אתם לא שרים יפה ואתם לא זמרים גדולים כמו שירי מימון או הראל סקאט, שהם הזמרים האהובים עליי. 6. אל תצאו מהדמות אף פעם. מאוד חשוב לא לצאת מהדמות. מהרגע שאתם עולים על הבמה ועד לרגע שאתם יורדים מהבמה, אז אתם חיים ונושמים את הדמות שלכם. אתם זאת אי, וזה העולם האמיתי שלכם והמציאות שלכם. זה ייצור לקהל אמינות ומציאות בהצגה. הם יחשבו שזה אמיתי. הם ישכחו לגמרי שהם נמצאים בתוך הצגה. אתם לא רוצים ליצור להם מציצנות, אז כל הזמן תהיו הדמות. עד כדי כך שהם יהיו מרותקים להצגה. 7. תהנו מהאהבה שלכם. כלומר, תהנו מהחלום שלכם, שזה בעצם המשחק. כל עוד אתם מתאמצים מאוד להצליח, אבל אתם סובלים מזה, אז זה לא שווה את זה. תלמדו גם ליהנות מהעבודה הזאת, מהעבודה של המשחק. גם אם התפקיד שלכם לא משהו בעיניכם, או קטן מדי, אז תראו מקצועיות, תהיו תמיד מקצועיים, ותתנו את המקסימום שלכם. מקסימום צריך לתת בכל דבר, דברים שאתם אוהבים, דברים שלא תמיד הוכיחו את עצמכם, כי אתם שם בעצם למטרה מסוימת. כל השחקנים הם למטרה מסוימת, גם אם אחד שחקן גדול עם תפקיד שהוא תפקיד ראשי, וגם אם מישהו שהוא תפקיד משני או אורח או whatever. ולא משנה מה גודל התפקיד, כמו שאמרתי, כל אחד מתחיל בקטן, עוד יבוא הזמן שהתפקיד שלכם יגדל. עם הזמן, לאט לאט, שום דבר לא רץ. קחו את זה
באיזי. טוב, אז אני מקווה שעזרתי לכם. אם נהניתם מהסרטון, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי ולכתוב תגובות למטה. שיהיה לכם יום נפלא, ביי!